תודה רבה לכם שם, תוסס בתל אביב, תודה. ערב טוב לכם, הערב בחדשות 20, בעוד כחצי שעה נתניהו מכנס מסיבת עיתונאים, אנחנו כמובן נהיה שם, האם הולכים לבחירות. אלימות בהפגנות השמאל, 3 שוטרים פצועים, ביזוי דגל ישראל, קריאות נאצים לשוטרים, נהיה מיד עם דובר המשטרה. שר הדתות, הרב אביטן יהיה כאן, נדבר איתו גם על הבחירות, האם הולכים לקראת בחירות, וגם על הערכות לתפילות בימים הנאוראים בזמן קורונה. וגם יהיה איתנו שגריר ישראל באיטליה, דרור אידר, שקפץ לביקור מולדת דווקא באולפן שלנו. אנחנו מתחילים. פותחים כמובן בעניינים הפוליטיים, ראש הממשלה צפוי כאמור לכנס מסיבת עיתונאים בעוד חצי שעה, הלל ביטון רוזן שלום. ערב טוב. מה אומרות השמועות לפחות, מה צפוי להיות במסיבת עיתונאים הזאת? אז לפני השמועות יש גם את הדברים שאנחנו יודעים, ראש הממשלה לפי מקורביו הולך לדבר היום במסיבת העיתונאים גם על נושא הקורונה. אנחנו עדיין לא יודעים ספציפית מה. קרה משהו בענייני הקורונה? אנחנו הרי נמצאים חצי שנה בתוך הסיפור הזה, אין איזה דרמה מרעישה. אז קודם כל, אם אנחנו נעבור במשפט על הקורונה, התחלואה הגוברת, התמותה נמצאת בזינוק, 93 נפטרים היו בשבוע האחרון, הלוואי שראש הממשלה ידבר על הנושאים הקשים הללו. יתרה מכך, דונלד טראמפ אמר שיש איזושהי בשורה סביב גילויים נגיף הקורונה, אולי גם פה נתניהו ינסה לדבר על העניין הזה, וכמובן הולך לדבר על הסוגיה הפוליטית. אנחנו נמצאים פחות משעה לתחילת ועדת הכספים, אותה ועדה שצריכה לאשר אולי היום, עוד הערב, לקריאה שנייה ושלישית את החוק, לדחיית התקציב, לדחיית העברת התקציב עד תחילת דצמבר. בסיעת הליכוד עדיין לא יודעים איך הם הולכים להצביע, מה שבטוח שסיעות האופוזיציה כמובן הולכות להתנגד לדברים הללו. שתי המפלגות החרדיות, גם יהדות התורה, גם ש"ס, כבר הצהירו שהם הולכים להצביע בעד, כמו גם כחול לבן. הדרמה נמצאת בעיצומה. ראש הממשלה מן הסתם הולך להתייחס לדברים הללו, וכמובן לקרוא לשותפה הקואליציון שלו, כחול לבן ולעומד בראשה, להימנע מהליכה לבחירות עוד הערב. יממה דרמטית צפויה לפנינו. לחלוטין, ובהמשך יהיו איתנו חברי הכנסת קטי שטרית ואלכס קושניר, שניהם חברי ועדת הכספים שצפויים ב9 להצביע בעניין הזה, כמובן משני הצדדים, לא בדיוק מסכימים. אנחנו עכשיו לדרום, טרור הבלונים ממשיך 28 שריפות בעוטף עזה, בלוני תבערה נחתו על עמודי חשמל ובסמוך לגן שעשועים בעוטף. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, שלום. שלום, שרה, ערב טוב. ערב טוב, אז נדמה שהמשחק הזה, הפינג פונג, ממשיך בין צהל לבין ארגון חמאס. נכון, המשחק הזה, אני לא חושב שתושבי עוטף עזה רואים בו כמשחק, כיוון שאם נסתכל רק על שתי הימות האחרונות, כאשר בליל שבת הולכים אנשים וחוזרים לביתה מבית הכנסת, ופיתה מפלחת את האוויר, אזעקת צבע אדום, אז נכון שמטוסי חיל האוויר לחמי כן תוקפים, בלילה זה לא היה. כל הלילה חיכיתי לתגובה של צה"ל, היא לא הייתה. לכן אני קוראת לזה משחק פינג פונג, אין פה איזה החלטה של צה"ל שהם לא מאפשרים לדבר הזה לקרות. נכון, אני חושב שצה"ל מאוד כבול, זאת האמת, הערב הזה לומר אותה. צה"ל כבול במנגנון המדיני, שלא רוצה להחליט לפי שעה. הם מבינים גם שלא השעה נכונה כרגע. זאת המציאות, כן. להחליט על הדרך שבה מחליטים לנקוט, ולכן מנסים בכל דרך לבקשת ארצות הברית ולבקשת מצרים, כולל הערב הזה עם שיחות של ראש המודיעין המצרי, לנסות לטפל בדרכים יותר הומניטריות. למשל, אי הכנסת כלי רכב החל מאחר הצהריים דרך מעבר ארז לרצועת עזה. אז מי שחיכה לאונטה שלו, או מי שחיכה לסוברו שלו, לא יקבל אותה, לא סוף העולם. כן, אוקיי. עצם העובדה שצהל נמנע בשעות האחרונות, ביממה האחרונה לתקוף, מלמדת יותר מכל שצהל שומע את הדרג המדיני, כן. שאומר לו, תבליג, תחיל את הדברים. אתה אומר, ההבלגה מגיעה מלמעלה. בוא תנסה לאמוד את הנזקים. כן, קובי פינקלר, תודה רבה שהיית איתנו. נכון.
תודה, ערב טוב. וכפי שאמרנו, מסיבת העיתונאים שמכנס נתניהו, ככל הנראה גם בעניינים הפוליטיים, אבל גם בענייני הקורונה, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, מה מצב התפשטות ההדבקה? קודם כל אנחנו רואים שהמספרים כרגיל יום ראשון נותרים נמוכים. אתמול נספרו, אותרו בישראל 720 חולי קורונה חדשים, אבל אולי מה שמדאיג יותר זה גם התמותה שממשיכה לעלות. מאז חצות 10 נפטרים מקורונה בישראל. פשוט לא יאומן, אנחנו כבר אומרים את זה, זה נשמע כמו תקליט. זה לא נכנס, אנחנו לא מפנימים את מצב התמותה המאוד מאוד קשה. 10 נפטרים ביום, זה לא נתפס. בין 10 ל-15 נפטרים, וכן, אנחנו נדמה שאנחנו מקבלים את זה בשוויון נפש, כבר לא מספרים על האנשים שמאחורי הדברים האלה, האנשים שעומדים מאחורי המספרים הללו, כן. לא על המשפחות שלהם, כבר לא מדובר באנשים שנפטרים והם בקבוצת סיכון, זה לא רק אותם אנשים שהמוות שלהם לכאורה בחברה הישראלית מקובל, כי יש להם סוכרת, כן. או השמנת יתר, מדובר גם באנשים שיהיו בריאים לחלוטין עד שהקורונה באה והפכה את חייהם. כן. כן, בוודאי, הנתונים הללו מאוד מאוד מדהיגים. אוקיי, ובכלל, אז מה, רואים, מה נתניהו יכול, להערכתך כמי שעוקב אחרי נושא הבריאות, מה נתניהו יכול להביא חדש, כי אנחנו צריכים לסיים לקראת מסיבת העיתונאים? לא ברור מה תהיה הכותרת שנתניהו היום יוצאת, אבל נדמה לי שגם היום הדיונים לגבי סביב כל הנושא של אומן מדברים על כך שפרופסור רוני גמזו ככל הנראה כבר מסיים את דרכו במשרד הבריאות. אנחנו רואים יותר ויותר אופוזיציה, פחות ופחות קבלות שהוא מצליח להביא, ובעיקר הוא גם לא מצליח לקבל את שיתוף הפעולה עם הפוליטיקאים. כן. אנחנו שומעים היום בדיונים שיוצאים סביב נושא של הגיבוש של המתווה לאומן ביקורת על כך שרוני גמזו שולח ופונה באופן אישי לנשיא אוקראינה ומבקש ממנו בשם עצמו שלא לאפשר לישראל להיכנס לאומן לקראת ראש השנה. אנחנו רואים עוד אילו כאלו חיכוכים. אל תשכח שרמזור הקורונה, אותו רמזור שלו דיברו, כבר 3 פעמים מגיע לקבינט הקורונה ולא מצליח לעבור. פרופסור רוני גמזו לא מצליח לעבוד, ואולי כנראה גם ההתבטאות של נתניהו תהיה לקראת אומן, אולי יכול להיות, כי כרגע זה לפחות בראש סדר החדשות, בין כל הנושא, כל הנוגע לקורונה, והמאבקים הפוליטיים כאלו ואחרים, בין החרדים לבין פרויקט הקורונה, רוני גמזו. כן, תודה רבה לך, יאיר קראוס. ועכשיו נאמר שלום לשר יעקב אביטן, שר הדתות. ברוך הבא לאולפנינו. ברוכים הנמצאים, שלום לצופים, ערב טוב לכולם. ערב טוב, אפשר עוד להגיד חודש טוב, לא? אנחנו ג' אלול, זה עוד אפשר. חודש שהתחלנו את היום הראשון של הסליחות למנהג הספרדים, והתחלנו בסליחות, ושיהיה חודש הזה בעצם השם לבשורות טובות, לשמועות טובות. אז אנחנו כולנו מחכים לבשורות טובות, אבל יש אווירה מאוד מאוד קשה, כאילו 9 הימים עוד כאן, ממש ככה בחוץ מרגישים הרבה אנרגיה רעה. אני לא יודעת לאן הולכת בדיוק מסיבת העיתונאים, אבל אתה חושב שעוד אפשר למנוע הליכה לבחירות? יש מאמר חזל שאומר, אל תהיה שדה מן הרחמים, אפילו חרב חדה מונחת על צברו, וכל עוד שזה לא יסתיים, זה לא יסתיים. אני אומר את מה שאומר שר הפנים הרב אריה דרעי, שאסור ללכת לבחירות בכל מצב. מה שהעם רוצה זה שני דברים. העם רוצה בריאות, אנחנו שומעים את התמותה שהולכת וגואה, לצערנו הרב, וזה דבר כואב וקשה. אני שבוע שעבר השתתפתי בהלוויה של חולה קורונה שנפטר באחד היישובים בחוף אשקלון, והעם רוצה בריאות, הוא רוצה שיטפלו לו בקורונה, והוא רוצה שיטפלו לו בפרנסה, בלחם לאכול. זה מה שהעם רוצה, בזה צריך להתעסק. אני מקווה שנתעשת, והמנהיגים יתעשתו מיד, ויבואו להמשיך את הדרך אבל הזאת. מה, זה ודאי שכולם רוצים, למרות שאתה יודע, במפגינים משמאל, מצד אחד רוצים להעיף את נתניהו, מצד שני שלא יהיו בחירות. אני לא יודעת באיזה דרך הם חושבים לנהל פה את קביעת המנהיגים, אבל זה סיפור אחר. איך אפשר למנוע? אנחנו רואים בשעה 9 צפויה להיות הצבעה על התקציב, גם על זה אין הסכמות. הממשלה הזאת תקועה, אולי עדיף בחירות. אני לא חושב שמישהו רוצה בחירות באמת, אפשר לשאול את כולם, אף אחד לא רוצה בחירות, העם לא רוצה בחירות. אז איך מנהלים את הממשלה הזאת אחרת? צריך להבין, צריך שהמנהיגים ייקחו את היוזמה לידיים, כל אחד צעד אחורה, צעד קדימה, ולסדר את העניינים. כל אחד לוותר פה, מקבל כאן, ולסדר את העניינים. העיקר שהעם הזה לא יגיע לבחירות, אי אפשר להוביל אותו בשנה וחצי לבחירות רביעיות. העם, כפי שאנחנו אומרים, אסור להוביל אותו לתהום הזה. מי אשם בזה שאולי עוד שנייה יש בחירות? והשאלה הכי לא טוב, נכון, סליחה. אין השם, כי בשלי הרעה הזאת. כל אחד צריך לקחת את האשמה על עצמו, כל אחד צריך לתת מעצמו, ולבוא ולהגיע להם כשווה. כל אחד צריך לבוא ולתת מאצלו. אז מה אתה יכול לתת? אני יכול לתת את מה שאני צריך לתת כדי שלא יהיה כאן בחירות. ואנחנו עושים הכל כדי שלא יהיה בחירות. עושים את כל הגורמים, יש הצעות כזאת, מוכנים אליה. הנה הסכמנו להצעה שתבוא עכשיו, נתמוך בה, נעשה אותה, העיקר שלא יהיה בחירות.
טוב לנו הכל, לא הכל טוב לנו. אבל בשביל שלא יהיו בחירות, אנחנו מוכנים גם להצביע בעד ההצעה הזאת, העיקר שלא יהיו בחירות, ולדאוג לבריאות וללחם לאכול. טוב, דיבר קודם כתב הבריאות של מקור ראשון, על הפנייה של רוני גמזו לנשיא אוקראינה בעניין אומן. אני לא רוצה לשאול אותך על עצם הנסיעה, שהיא דבר שנוי במחלוקת, האם באמת צריך לנסוע בראש השנה לאומן. אבל עצם הפנייה של, בעצם הוא משרת ציבור במשרד הבריאות, לא לנשיא ישראל, אלא לנשיא אוקראינה, היא נראית תקינה בעיניך? אני חושב ש... ברגעים הללו יושבים כדי לסדר גם את הנסיעה לאומן, שלעשות אותה בצורה הנכונה, בצורה, יש טיסות לחוץ לארץ, אפשר לסדר גם את זה בצורה הנכונה, לעשות הכל בסום שכל, בבינה, בהשכל, הכל אפשר לעשות, צריך רצונות, צריך רצון טוב, ואפשר לסדר את כל הדברים כדי שיעשו כמו שצריך, וכל אחד יתעסק בעניינים שלו, כפי שהם צריכים להיות. כלומר, אתה לא חושב שהוא היה צריך לפנות לשם? ודאי, הוא צריך כל אחד לעשות, לתת את העניינים שלו, אפשר לסדר את העניינים, נאבקים עליהם. אם תסים לחול, זה כמו שבבתי הכנסת. לא ייתכן שבמסעדות כל הזמן טענו יושבים 20 איש או 30 איש, ובבתי הכנסת 10 אנשים. במסעדה יושבים, אוכלים, מדברים, זה מותר להיכנס. בית כנסת שכולם מסכות, נשמרים, נזרים 10 אנשים. איך יכול להיות? אני גם מברך על המתווה שיבוא בקרוב של בתי הכנסת, שיוכלו להיות בו יותר אנשים, זה הדברים החשובים לנו. אוקיי, אז בואו נדבר על זה. אנחנו אמרנו, אנחנו ערב הימים הנוראים, חגי תשרי. איך בעיניך זה צריך להתקיים? תראי, אני אומר לך שמגיע ערב ראש חודש אלול והיום הראשון של הסליחות, אנחנו פתאום רואים שקורה משהו אחר בתי הכנסת. פתאום רואים את כל הנוער, את כל הדור הצעיר, זה עם הקוקו והעגיל והנזם בתוך האף. הם מגיעים לבתי הכנסת בחצות לילה ואוהבים לשמוע את הלחנים, את הניגונים. זה מקרב אותם לבתי הכנסת. נו, איך עושים את זה הרב, בקורונה? פתאום התרחקנו ואנשים מחכים לתקיעת השופר בראש השנה, לתפילת כל נדרה, לתפילת נעילה ביום הכיפורים. אני מקווה שנצליח לעשות את הדברים. אנחנו ביקשנו, גם שר הפנים ביקש לאחרונה, שבתי הספר בשכונות ייפתחו, להכניס לשם אנשים בכל כיתה 20, יש שם מבואות, לתת לשם מזוג, מתנסים, גני ילדים, לתת לשם לאנשים להיכנס, אם אפשר קבוצות קטנות. אנחנו כמשרד לשירותי דת ביקשנו מהרבנים המקומיים להכין בעלי תקיעה, ללמד אנשים להיות תחזנים, את הלחנים שיחשיבו אותם. אתה אומר לקחת בית ספר ובכל כיתה שיהיה מיני בית כנסת. בדיוק, אפשר לקחת בית ספר. זה מתואם? יש מישהו שהולך איתכם על המתווה הזה? כן, כבר יש מקומות שהולכים איתנו בנושא הזה. נעשה את זה בגני ילדים, במתנסים, בתוך בתי ספר, ברשויות. וזה ייתן מענה לציבורים קהלים. כל בית כנסת שכונה תתאמץ על זה בית ספר, עם החזנים שלה, שתדע לבסס אותם נכון. המועצות דתיות, בעזרת השם, מוכנים כבר להכין, מוכנים שופרות, מכינים מחזורי תפילה שיהיה להם, ובזה אנחנו נערכים, כי אלו הימים הנוראים שהעם ישראל אוהב את התפילות הלחנים. הוא מגיע לבתי הכנסת, והוא מצביע ברגליים בבתי הכנסת. אנחנו רואים בתפילת כל נדרי, כל תפילת נעילה, את קירות השופר. זה הזמן שהעם ישראל מתקרב לבתי הכנסת, אי אפשר להרחיק אותם משם. צריך לתת להם את הכל ולעשות הכל. אני אפילו הצעתי שאפילו ביום הכיפורים, לפחות לתפילות הנעילה, שאם יש גני שעשועים, רק לתפילת הנעילה, כי אפשר ביום חם לעשות את התפילות בחוץ, אבל לפחות לתפילת הנעילה, שזה שעת בין הארבעים, לארגן מניינים בגנים הציבוריים עם הצללות. תשמע, אולי נרוויח היינו... מכל הדבר הזה, אולי פתאום זה יהיה ויפוצו מעיונותיך, זה יהיה בחוץ, ופתאום נראה המונים שלא הגיעו עד היום לבתי הכנסת, כי אין מקום, כי צפוף. זה מה שנאמר, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. הכל דבר אפשר לראות בו את הטוב והיפה, ואני מקווה שעד ערב ראש השנה ויום הכיפורים, נזכה להכניס לבתי הכנסת את המתפללים שנכנס שפים, כמעים, ויותר אנשים רחוקים שמגיעים פעם בשנה, ואז נזכה באמת שתכלה שנה וקילותיה ומנע מגפה ממחלתך. אמן. שר הדתות הרב יעקב אביטן, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך גם דיון של חברי הכנסת שנמצאים בוועדת כספים, וגם הביזיון שהתרחש אתמול בהפגנות השמאל עם קריאות נאצים לשוטרים, כבר חוזרים. אנחנו כאמור מחכים למסיבת העיתונאים שמכנס נתניהו ב8:30, מיד נתעדכן מה שהולך להיות שם, אבל מה שהולך לקרות בעוד 40 דקות בוועדת הכספים של הכנסת זה הצבעה על התקציב, הצבעה שאמורה למנוע פיזור הכנסת והליכה לבחירות. איתנו שניים מחברי הוועדה, חבר הכנסת אלכס קושניר, ישראל ביתנו, שלום לך, ושלום לחברת הכנסת קטי שטרית הליכוד. טוב, את יודעת כבר מה את הולכת להצביע? לא, עדיין לא. אנחנו מחכים ליושב ראש הקואליציה שיודיע לנו מה בדיוק עלינו לעשות, ואנחנו ממתינים. למה לא יודעים?
לא יודעים, מפני שיש עדיין סוגיה שצריך לפתור אותה. מה בין היא? בין כחול לבן. כרגע אני מעדיפה שיושב ראש הקואליציה הוא זה שיעדכן ולא אני. כמובן, אנחנו מבקשים כרגע תקציב עד לשלושה חודשים, 100 ימים, וכחול לבן מתנים את זה בהרבה מאוד תנאים, ואנחנו מחכים לראות מה יהיה. אז בעצם את אומרת, יש מגעים מאחורי הקלעים שאמורים להסדיר את ההצבעה, אולי להגיע לאיזושהי הסכמה, ולא להגיע כשאתם לא מסכימים לתוך ההצבעה הזאת. אנחנו, דבר חצר, אנחנו מבהירים חד משמעית. אנחנו פנינו לא לבחירות, אנחנו לא רוצים בחירות. אבל לצערנו הרב, מזה מספר שבועות, אנחנו נכנסים לתוך קמפיין בחירות, שכחול לבן פשוט הנחיתו אותו עלינו, ולצערנו הרב, אנחנו לא יודעים למה, מה הסיבה. מפני שכרגע יש נגיף במדינה, והנגיף הזה לא חלף מהעולם, אנחנו נמצאים בגל השני. כן, אבל אתם לא מצליחים להגיע איתם לאיזה שהם הסכמות. חבר הכנסת קושניר, קודם כל, מה אתה הולך להצביע? אני יכול להצביע נגד, כי אני חושב שהתרלול הזה של תקציב חד שנתי, דו שנתי. רגע, רק נסביר שההצבעה הזו, זה הצבעה לדחות את בעצם התקציב. את קבלת התקציב, כדי לאפשר הישארות של הממשלה הזאת. אנחנו נמצאים באחד המשברים הקשים ביותר שהמדינה הזו חווה. אז אתה רוצה להביא לבחירות? לא, אני רוצה לתת ודאות. הרי לא יכול להיות שהממשלה הזו מתפקדת כבר 100 ימים, מתפקדת, קיימת כבר 100 ימים, ואינה מתפקדת, והיא לא הגיעה לשום הסדר בנושא התקציב. ועכשיו אנחנו מבינים שכל הסיפור הזה של תקציב חד שנתי, דו שנתי, הוא בעצם לא רלוונטי. בסדר, אתה שנייה, אל תיתן לא, פרשנות, לסדר, אבל רגע. אני לא נותן פרשנות, זאת לא פרשנות, אלה עובדות. כי מה שקורה מאחורי הקלעים, מה שקטי לא יכולה להגיד, אני יכול להגיד. אז מה שקורה מאחורי הקלעים זה מסע ומתן בליכוד לכחול לבן, שיש לו רק מטרה אחת. איך בנימין נתניהו מבטיח לעצמו פוזיציה טובה יותר לקראת פתיחת משפטה. אז זה לא היה, ממש לא היה פרשנות, עובדות מהמעבדה, מה שנקרא. ולכן, את יכולה לראות את זה, תראי. רגע, אלכס, אבל אני חייבת להבין. שרה, שנייה, אבל, על מה דנים היום? האם אתה רוצה שיהיו עוד בחירות בישראל? הרי עשיתם את זה מהבחירות הראשונות לשניות, לא אפשרתם להקים קואליציה. שרה, באמת, תקשיב. לא נחזור לכל זה. הקואליציה הזו, יש בה 74 חברי כנסת. היא לא צריכה את אופוזיציה בשביל להעביר את החוק הזה. Mm-hmm. עכשיו, אנחנו רואים שהנושא של הבחירות הפך להיות כלי של בני נתניהו כדי לשפר את הפוזיציה שלו. הוא עשה את זה 3 פעמים, הוא עושה את זה עוד פעם גם הפעם. אתם... יש בן אדם אחד שמוביל לבחירות. שימי לב, כחול לבן... ליברמן? אמרו, שנייה. אמרו כחול לבן, אמרו, גם עכשיו ליברמן השם. לא, גם אני עכשיו אומר, ליברמן לא, השם, לא, לא, שם. אבל היו מספיק מערכות בחירות שהוא הוכיח שהוא מאוד רצה שהוא בבחירות. אומר כחול לבן, אנחנו תומכים בפשרה. כן. אומרים במפלגות החרדיות, אנחנו תומכים בפשרה. מי לא תומך בפשרה? בנימין נתניהו. אז מי מוביל לבחירות? בנימין נתניהו. בבקשה, קטי. יכול להיות שהוא צודק? תראי, בוא נתחיל בחלק הראשון. אני, את יודעת, זה לא עימות, כי אנחנו עובדים, יש לנו הרבה דברים משותפים. לגמרי. הגיע הזמן שליברמן יבוא ויהיה מתחת לאלונקה. נשיא המדינה היום קרא לו. אז מה את רוצה שהוא יצביע? נשיא המדינה היום קרא לו. אני אפילו לא יודעת מה את רוצה שהוא יצביע. לא, אני אסביר לך. כל הנושא הזה של 100 ימים לפה, 100 ימים לשם, כן ממשלה, לא ממשלה, היינו יכולים למנוע את זה עוד הרבה הרבה לפני. כבר 3 מערכות הבחירות, ליברמן נשאר עיקש ולא מעוניין להצטרף. אוקיי. צריך לשים את כל הדברים האישיים בצד. רגע, את קוראת לו להצטרף עכשיו? ברור שאני קוראת. גם הנשיא קרא לו היום. גם הנשיא קרא לו היום. עובדה שכשאנחנו... יש לך הצעה לקחת חלק בממשלת ימין. אני יכול להשיב לצעה? בטח שאתה יכול. קטי, את מקדמת, מנסה לקדם הרבה מאוד דברים חברתיים בכנסת. אני גם מצליחה. ואת גם מצליחה בחלק מהם. מצליחה, בהרבה מהם. יש מכשול אחד שלא נותן לך לעשות את זה. ולצערי הרב, זה יושב ראש המפלגה שלך. כי הוא כרגע גורר אותנו לבחירות. עכשיו, לגבי ההצעה, אנחנו רואים בליכוד שותף. הבעיה היא שבראש הליכוד עומד בן אדם שמשאבד את כל המשאבים של המדינה. אתה יודע שהליכוד בחר בנתניהו? אתה יודע שאזרחים בחרו בליכוד? רק בפריימריז האחרונים, שרה. שהליכוד יתשעט, יחליף את היושב ראש שלו, ואז אנחנו נקים ממשלה. כלומר, אתם מבחינתכם מוכנים שיהיה עוד פעם ועוד פעם בחירות עד שנתניהו לא יהיה שם? תקשיבי, אנחנו במידה וחסר... אתם לא מוכנים לקבל את דין הבוחר. קודם כל, מי שגורר אותנו להתאבדות קולקטיבית שנקראת בחירות, כרגע זה בנימין נתניהו. אתם עשיתם חרם. עשיתם בהתחלה חרם על חרדים, עכשיו אתם עושים חרם על נתניהו. אז בסופו של דבר אתם לא מוכנים לקבל את דין הבוחר. יש לנו דרישות מאוד מאוד פשוטות, מאוד מאוד עקביות, במשך
כל מערכות הבחירות האלה. לצערי הרב, הליכוד כל הזמן דוחה אותן. מה את יכניס אתכם, את ליברמן? איש הימין הגדול, כמו שהוא צייר את עצמו פעם, ומאז הלך כמעט עד למשותפת, מה יכניס אתכם לתוך הממשלה? קודם כל... רק זה שנתניהו לא יהיה בסביבה? אז תקשיבי, את צריכה להבין. שרה, אם כך הוא הדבר, אז אין הבדל בין החוק של יאיר לפיד, שכולנו יודעים שהיום הוא מחנה שמאל, שהוא חוק פרסונלי, לבין מה שהוא אומר קושניר. כי זה... פרסונלי, זה רק פרסונלי. רגע, שנייה. העם, קושניר, העם רוצה את נתניהו. רגע, אני רק מבקש ממך, רק שנייה, אלכס, אתה תענה, אבל אתה לא תקרא לנו בנות. זה ביטוי מקטין. אני מתנצל. יופי, עכשיו תענה, כן. עכשיו, מה ששאלת אותי, התשובה היא מאוד מאוד פשוטה. המדינה הזו צריכה תקציב, המדינה הזו צריכה ממשלה יציבה. כל מה שמעניין את ביבי נתניהו, זה לא התקציב, ולא הכלכלה, okay. ולא הבריאות. אנחנו עכשיו, השעה היא 8:23, בעוד 40 וכמה? 37 דקות אתם אמורים להיות בכנסת להצביע. אני מבינה שעד עכשיו לא ברור מה הולך להיות שם. לא, אנחנו כמובן מחכים להוראות שיינתנו לנו. אנחנו כן מעודכנים, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים. אנחנו רוצים... כרגע תקציב שהוא 1/12, כדי להמשיך לנהל את המדינה, פלוס תוספת מסוימת של דברים, כי יש פתיחת שנת לימודים. מי מממן את יש לך ביקורת כלפי נתניהו או כלפי יושב ראש הקואליציה? יכול להיות שהם גם לא מתנהלים, נכון? אבל מדובר בראש ממשלה שהעביר הרבה מאוד תקציבים בתקופתו, למעלה מ-11 שנה הוא מכהן. שכל הזמן, אגב, תגע בתקציב דו-שנתי. והתקציבים האלה הביאו את ישראל למצב מאוזן, למצב טוב. כשכל המדינות מסביב, אנחנו יודעים טוב מאוד מה קורה להם. אז מה הבעיה? אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים. הבעיה שלנו שאנחנו לא יודעים לאן כחול לבן מובילים. והם מובילים אותנו, בוודאי. אין לי פה פטיש של יושבת ראש הוועדה, אני אדפוק בכאילו. תודה רבה לשניכם, קטי שטרית, אלכס איתנו, אנחנו לפרסומות. מיד חוזרים עם דובר משטרת ישראל אחרי הביזיון שהתרחש אתמול בהפגנות השמאל, כאשר כינו שוטרים נאצים, כאשר דרכו על דגלי ישראל. אנחנו כבר חוזרים. שבנו אליכם, מיד נהיה במשרד ראש הממשלה עם מסיבת העיתונאים שמכנס בנימין נתניהו בעוד כ-10 דקות, אבל קודם לכן, לביזיון שהתרחש אתמול בהפגנות השמאל. שימו לב לקריאות של מי שמחשיבים את עצמם, מחנה שומרי החוק והדמוקרטיה אתמול בהפגנות. שמעתם? נאצים, מחבלים, ויאמו עליי שישברו לי את המצלמה, כמו ששמעתם, בטעות. איך בחר היום בוגי אלון להגיב למה שקרה אתמול? הנה ציוץ שהוא אלא ממליץ למפקדי ושוטרי ירושלים לקרוא את הספר ממלאי הפקודות. כן, חברים, אותו ספר שמדבר על איך הנאצים החליטו לחסל את היהודים באירופה. זה מה שהמליץ בוגי אלון לשוטרים לקרוא. ואגב, אם זה לא יספיק לכם, תראו את הדבר המקומם הבא. מפגינים שמבחירה דורכים על דגל ישראל. שימו לב, בהתחלה רק אחד בטעות דורך, אחר כך השני דורך, והנה אחד מנסה להגיד להם אולי לא, והוא פשוט מודיע לו חד משמעית שהוא דורך על הדגל, מקפיד גם לסובב אותו. תמונות שאנחנו רגילים לראות בעזה או באיראן, כאן בירושלים, בושה וחרפה. איתנו בעניין הזה שניים, סגן ניצב אסי אהרוני, סגן דובר משטרת ישראל, שלום לך, תודה שהגעת, ושלום לאושרה אסף, יושבת ראש ארגון זכויות השוטרים. אסי, קודם כל, אתה היית שם אתמול? אתה מרגיש את התמונות האלה, אני מניחה, ככה בוורידים. תראה, אני מלווה את ההפגנות האלה כבר קרוב לשלושה חודשים.
אנחנו נמצאים שם עם כל השוטרים, הפיקוד הבכיר ביותר של מחוז ירושלים, אנחנו חווים את האירועים האלה. כואב לי לראות את מה שהראיתם כרגע, אנחנו חווים את זה שם, בעוצמות כאלה ואחרות. אני חושב שבמוצאי שבת האחרון, רף האלימות, המילולית והפיזית מצד המפגינים, עלה מדרגה כלפי השוטרים, הכעס מופנה כלפי השוטרים שלא בצדק, כשהשוטרים האלה בסך הכל מגיעים להגן או לאותם מפגינים, כדי לאפשר להם את חופש הביטוי, את חופש המחאה, כשקוראים לאותם שוטרים מחבלים, אני רק מבקש שיזכרו שאלה אותם השוטרים שמגנים בגופם אל מול מחבלים על, על תושבי ירושלים ותושבי ישראל, חלקם אפילו חרפו את נפשם ובפיגועים כאלה. אני אומר, תמיד תזכרו את זה. אנחנו פה למענכם, אבל אנחנו נמצאים גם במקומות אחרים. מה אתה רוצה לומר למפגיני, למארגני ההפגנות האלה? הרי ברור ש... אני מניחה, אוקיי? שרוב האנשים שם הם אזרחים שומרי חוק, שלא מזדהים עם התמונות המזעזעות האלה, ובכל זאת אנחנו רואים כל פעם הסלמה שהולכת ועולה, ומארגני הפגנות לפעמים בקריצה, ולפעמים אולי הם פשוט לא מוכנים להתנער מהדבר הזה. מה אתה רוצה להגיד להם? תראה, אני חושב שהבעיה מתחילה מזה שאין מארגנים, אין מנהיגות. יש ודאי מארגנים, יש גם מערכת משומנת של כסף מאחור. יש מובילים, יש אנשים שמובילים את המחאות האלה. אין הנהגה אחת שמרכזת את כל המפגינים, יש שם קבוצות שונות. כמו שאמרת, מרבית המפגינים ברוב המחאות שהיו עד היום, לקראת השעה 11-12, לאור הקריאות שלנו, מתפזרים. ישנו קומץ שתמיד נשאר כדי לעורר את אותה פרובוקציה, ואנחנו מתמודדים מולו. לעתים נאלצים להשתמש בכוח כדי לפנות אותם. ואני אומר שוב, תראו, תזכרו, אנחנו שם למענכם, אנחנו לא נגד אף אחד, מחובתנו לאפשר את המחאה הזו לכולם. יש עוד דבר שהמארגנים של ההפגנות אומרים, שלכאורה בית המשפט התיר להם להפגין 24 שעות ביממה, רק שאחרי 11 ללא רמקולים. הדבר הזה הוא נכון? מותר להם לחסום כבישים? מותר להם לעשות צעדות שחוסמות את הכבישים? אז תראי, אנשים נוטים קצת לבלבל את מה שנאמר גם בפסיקה וגם בהחלטת בג"ץ האחרונה. בדיון האחרון של בג"ץ קבע הרכב, קודם כל פה אחד קבעו שאין מקום להתערב בשיקול הדעת של המשטרה בקביעת התנאים למחאות, והגדירו שם שבשעה 9:30 יופסק הרעש שמתבצע לדרך הצוצרות וכלי הרעשה אחרים, בשעה 11 יופסק גם הרעש על ידי מגפונים ורמקולים, אבל עוד הפעם, המשטרה נמצאת בנקודה שבה היא צריכה לאזן. כל הזמן צריכה לאזן בין חופש המחאה לבין שגרת החיים. יש שם אנשים שחיים, יש צירים שצריך לנסוע בהם ולנוע בהם. ודאי. וזו המשימה הבקזית שלנו. זה מה שהמשטרה עושה בדרך כלל. אושרה, את רואה את התמונות האלה, מה את מרגישה? אני מזועזעת. אני לא יודעת על איזה דמוקרטיה אתם מדברים. אולי דמוקרטיה מצד אחד של מדינת ישראל? לא, יש אנשים שהם נציגי הדמוקרטיה בעולם, וכל השאר הם שום דבר. אני נורא מצטערת. מה שאני רואה זה מזעזע. אבל אני רוצה לענות לבוגי, האיש הזה, שהיה רמטכ"ל, שהוביל מלחמות במדינת ישראל. הוא גם קיבל פקודות. מה אני צריכה לחשוב? אני לא רוצה להגיד לך מה אני חושבת ומה כתבתי בפייסבוק. מה? הרבה אנשים נהרגו תחת הפיקוד שלו. עם כל הכבוד. אם לנו, הוא מדמה אותנו לנאצים, למה אני צריכה לדמות אותו? הוא צריך להתבייש, הוא צריך להוריד את הנעליים כשהוא רואה שוטר ולהצדיע. תשמעי, בן אדם שנכנס לפוליטיקה, הוא רוצה להתנגח עם ראש הממשלה, לא על חשבון הגב של השוטרים, לא על חשבון הגב של הבעלים שלנו. אני שומעת את ירון בערי, פאק, הוא עצוב. אז אני שמחה שהוא לא נמצא. כי מתי הוא פיזר הפגנות? כשהוא יענה לי מתי הוא פיזר הפגנות, מישהו יקשיב לו בכלל. Mm-hmm. שומעת את אלי קרון, ואני עניתי לו. הוא שכח את אירועי ה-2000. אנשים שוכחים מה קרה בתקופה שלהם. העיקר לעשות עליהום בתקופה מאוד קשה. באמת, למפקדים ולשוטרים. אתמול היו 3 שוטרים שנפצעו במהלך ההפגנות. אני הבנתי שהיה יותר. נדמה לי שהיה 5, 3 נשארו ו2 שוחררו. תשמעי, אני רואה מה עושים לגואטה, שהוא איש נפלא. שהוא מחנך את הילדים שלו לאהבת ארץ ישראל, לא לדרוך על דגל מדינת ישראל. אני פטריוטית לא יותר מאותם אנשים. תשמעי, אני ראיתי צוות של סקנים, שאין להם מה לעשות בבית, והחליטו שגונבים להם את המדינה תחת הידיים. לא, היה כאן בחירות. ובן אדם נבחר, אני לא בחרתי בו, אני בחרתי משטרת ישראל. לא בחרתי, לא בגנץ ולא בביבי. אף אחד לא יכול להגיד שאני חוטה. אני לא הייתי בארץ. ואני, מה שאני רואה, אני פשוט מזועזעת. אני אומרת לך, הבעל שלי פורש, אני פורשת ממדינת ישראל.
עד כדי כך? עד כדי כך. הם לא רואים בכלל שאנחנו נהיה במדינה כזאת. אוקיי, אסי, יכול להיות, תשמע, במשך חודשיים האחרונים אנחנו ראינו את ההפגנות האלה, והיה נדמה שיש הכלה רבה למה שקורה שם. אנחנו בין השאר העברנו אליכם פנייה בעניין אישי הדס, שמקלל את מפקד מחוז ירושלים, שמסית לדבר עבירה, הוא אומר למצלמה, והוא אחד מהמארגנים של ההפגנות, מקרא מיניסטר, משטרת ישראל תיזהרי מאיתנו. יכול להיות שאתם מכילים יותר מדי? או שעשיתם איפה ואיפה, ולמשל נתתם להם אישורים להפגנות ענקיות, כשלאחרים לא נתתם? א', כל מי שרוצה לקיים מחאה, אנחנו מאפשרים אותה. מכל צד שהוא, אנחנו לא משטרה פוליטית, למרות שמנסים לגרור אותנו לתוך השיח הפוליטי הזה, אנחנו לא משטרה פוליטית. אגב, הציבור בשערים בתשעה באב, שמקובל היה לעשות סביב שערי העיר העתיקה, לא אפשרתם כי אמרתם שיש קורונה. אז בסופו של דבר הייתה תחושה שאוקיי, להם לא נותנים. תראי, בסופו של דבר אנחנו מקבלים החלטות על בסיס הערכת מצב מקומית, בהתאם לנסיבות. אין לנו שום רצון למנוע ממישהו לקיים מחאה או לקיים סבב שערים. אני בא ממחוז ירושלים, שירתי שם 22 שנה, אני מכיר את סבב השערים הזה, תמיד אנחנו שם, תמיד מאפשרים אותו, ככל שניתן תמיד עושים. עכשיו, תראי, אמרה פה ודיברת גם עם אושרה על שוטרים שנפצעים, כל האמירות האלה נגד השוטרים, כל האמירות הקשות בסוף מובילות למצב שאתמול ההפגנה הזו הסתיימה עם חמישה פצועים, כאשר יש שוטר אחד עם צלע שבורה מביתה של מפגין, יש שוטר שחבטו בו אילון. אוקיי, אני חייבת לסיים, אבל קשה לי בלי לשאול את השאלה הבאה. יכול להיות שבאופן כללי, הרי אנחנו רואים גם אלימות, ראינו אלימות בהפגנות של האתיופים שפיזרו הפגנה בעזרת... אלימות של מי? רק שנייה. בעזרת רימוני הלם. ראינו, אותי פעם גררו שוטרים מהשיער על הרצפה כשרצו לפנות אותי כשאני כתבת. יכול להיות שצריך לחדד את הנהלים איך מתייחסים לאזרחים שומרי חוק בדרך כלל שמפגינים? תראה, אחד, אנחנו כל הזמן עושים את זה בתקופה האחרונה, שהיא תקופה מאוד מורכבת. בואו לא נשכח, יש לנו גל מחאות מאוד גדול בצל קורונה. אנחנו עדיין מתמודדים עם נגיף קטלני. אנחנו מתמודדים בכל האירועים האלה בצל הקורונה. אנחנו עושים הכנות מנטליות לשוטרים. התקופה מאוד מורכבת. הרבה מאוד מהאירועים שיש לנו גם באכיפת הקורונה, זה אל מול אזרחים נורמטיביים, שגם כך מתמודדים עם מצב שהוא חדש להם. אנחנו עושים הרבה מאוד פעולות הסברה, מניעה, עידוד אנשים לשמור על התקנות. כשצריך, אנחנו עושים גם אכיפה. אין ברירה. כי בסוף אנחנו צריכים לשמור על החיים. כן, אבל אני שואלת אם יש אצלכם איזה ניסיון להכניס את השוטרים למצב מורכב, שהוא לא... כל הזמן. או שאתם מול פושעים, או שאתם... תראי, השוטרים במשטרת ישראל, ואם אנחנו מדברים על מחוז ירושלים, שהוא מחוז מאוד מורכב, מתמודדים עם כל כך הרבה תרחישים וסיטואציות, ועוברים הרבה מאוד הכנות מנטליות כדי להתמודד עם זה. כל המגזרים. טוב, אני מאוד מודה לשניכם, סגן ניצב אסי אהרון, סגן דובר משטרת ישראל, אושרה אסף, יושבת ראש ארגון זכויות השוטרים, תודה רבה שהייתם איתנו. אנחנו מיד נהיה במסיבת העיתונים של ראש הממשלה, אבל לפני כן התגובות לשלום, או יחסי הנורמליזציה שאנחנו עושים עם איחוד האמירויות, תגובות במגזר הערבי בעייתיות. שלום לך, ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים. שלום, ערב טוב, שלום. כן, אז לצד גילויי התמיכה שעליהם דיברנו בשבוע שעבר, בימים האחרונים עולה מאוד רף המחאה, בעיקר במדינות הלא מתונות, אבל גם בקרב ההנהגה הערבית בישראל. אתמול חברי כנסת, גם נוכחים, גם לשעבר, מבלד, מחדש, עורכים כנס כזה בנצרת. ובמקום לברך על השלום הממשמש ובא, הם... ג'מאל זחאלקה, אחד מכוכבי האירוע, אתמול מדבר על ציר הרשע, ישראל, ארצות הברית, האמירויות. נזכיר רק שהנסיך טורקי אל-פייסל הסעודי מדבר על ציר הרשע, שימי לב, איראן, קטר וטורקיה. שימו לב להבדלים. בואו נראה דברים מהאירוע אתמול, ולאחר מכן נמשיך ונדבר על האירועים הנוכחים. هاي الحكومات راح تطير وراح يضيعوا معها اتفاقيات التطبيع اتفاقيات العار اللي احنا بنشوفها في المدة الأخيرة الشعب الفلسطيني عنده طاقات هائلة عنده طاقات تستطيع أن تحرك الأمة العربية كلها عنده طاقات تستطيع أن تخاطب ضمير كل إنسان في هذا العالم لأنه قوة في القضية الفلسطينية إنه إلها سطوة أخلاقية إحنا على حق يعطيكم ألف ألف عافية الفقرة
التصفيقات. نعم نحن من قلب الناصرة نطلق صرخة واضحة وموقف واضح لنؤكد كأننا جزء من هذا الشعب الحي. لنا موقف ضد أي صفقة تطبيع تتاجر بحقوق الشعب الفلسطيني وحق الشعب الفلسطيني بالسيادة الوطنية وبإنهاء الاحتلال وإنهاء الحصار على غزة وعودة اللاجئين والقدس الشريف كعاصمة للشعب الفلسطيني والدولة الفلسطينية العديدة. نحن نقيم هذا الاتفاق كجزء من المحاصرة المستمرة لأبناء شعبنا الفلسطيني وللقضية الفلسطينية العادلة. هناك من يعتقد أنه ضمن هذه الاتفاقيات سينجح ولو بالقليل بتشويه إرادة شعوبنا العربية وإرادة شعبنا الفلسطيني. ونحن ما رأيناه في الأيام الأخيرة هو أن الشعوب العربية لا زالت أصيلة وفية للقضية الفلسطينية العادلة. אוקיי, אני מודה שמתחת את העצבים שלי הרבה ולשמוע את כל הנאום הזה שממומן על ידי משלמי המיסים, חברת כנסת. מן הסתם, היא מדברת על נרמול היחסים בזמן שהיא חברת כנסת בישראל. היא ביזבק לצד חברי כנסת נוספים, אבל גם ראשי ממשלות ערביים ואישי ציבור, חתומה גם על יוזמה חדשה שמטרתה היא להבטיח את היוזמה הערבית ואת העמידה לצד הפלסטינים, בין השאר על ידי התנגדות לנורמליזציה בשיטות, שימו לב, שבהם התנהגו האינדיאנים או האירים או דרום אפריקה, לרבות הטלת חרם על מדינת ישראל, כך במחאה הזאת. בינתיים ברשות הפלסטינית גילויי המחאה כבר גובים מהם מחיר, עד כדי כך שסוע ערפת, על מנתו של ערפת, נאלצת להתנצל בפני האמירויות על העלבונות שמתיחים בהם דוברי הרשות, דוברי הפתח, סטייב בריקת אבל מדבר... אבל בסוף תן לי לנחש ברוך, זה קריאות של החלש, לא? כלומר, אלו קריאות שבר וזעקה. זה הקבוצה החלשה על המגרש. אלו לחלוטין קריאות שבר וזעקה. סטייב בריקת מדבר על הקמת תנועה ציונית ערבית חדשה. מה זה תנועה ציונית? תנועה ציונית ערבית, הציונים כאן, הערבים שם, ואלו יחד גם מנסים להצר או להמית את הבעיה הפלסטינית. אלו דברים שאומר סטייב בריקת רק ביום שישי האחרון. הוא בעצם מחבר בינינו לבין האיחוד האמירויות, כאילו אנחנו איזה... תנועה ציונית ערבית. כאילו הם הפכו להיות חובבי ציון. נכון, אבל אל מול הכתף הקרה הזאת שרואה אבו מאזן מהעולם הערבי, גם מהליגה הערבית, הוא דווקא עכשיו פונה, בטח שהחמאס כבר מקדימה אותו, גם הוא פונה אל הטורקים. אתמול מארח ארדואן את משלחת החמאס, ארורי והניה. שהגיעו מאיפה הם הגיעו? הגיעו מקטר כמובן. טורקיה באחרונה מחזקת מאוד את יחסיה עם החמאס, היא אפילו מנפיקה דרכונים ל-12 פעילי חמאס, תושבי עזה שמעתה ואילך יהיו כרגע תושבי אזרחי טורקיה, מה שמאפשר להם תנועה וכו'. אז טורקיה מנהלת קשרים גם עם חמאס וגם עם הרשות הפלסטינית. מופע הפטרונות של ארדואן, הוא כרגע רוצה להיות זה שיורש גם את הקטרים, גם את המצרים, ופורס חסות על הרשות הפלסטינית. אבו מאזן מתקשר אליו לא רק לברך אותו על איה סופיה, גם כדי לברך אותו על מציאת שדה הגז. המצרים מאותתים לאבו מאזן, הקשרים שלך עם הטורקים מדירים שינה מעינינו, כדאי להיזהר. ברוך ידיד, תודה רבה. בבקשה. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד אחר כך נתעדכן ממסיבת העיתונאים של נתניהו, שמכנס עוד כמה דקות. כבר חוזרים. אנחנו מיד במסיבת העיתונאים של ראש הממשלה, ליל ביטון רוזן נמצא שם. מה צפוי להיות? האם כבר יש מידע על מה ולמה פתאום מסיבת עיתונאים? אז כן, הצהרה צפויה להיות יחסית קצרה, מדובר על משהו כשתי דקות, לפי מה שאנחנו ככה מצליחים... זה כל הסיפור? כנראה שכן, יכול להיות שזה גם פתח לתת דווקא לנו, לעיתונאים, לשאול שאלות ולנסות להבין את התמונה. הכותרת של מסיבת העיתונאים נשארה כשהייתה, גם כשפורסמה לראשונה, ראש הממשלה צפוי להתייחס גם למשבר הקורונה, גם למשבר הפוליטי, אם אנחנו מצליחים להאריך, יכול להיות שזה בהמשך להצהרתו של טראמפ, על איזשהו גילוי חדש של הנגיף, ויתרה מכך גם קריאה לכחול לבן להימנע מהליכה לבחירות. עוד פורסם לפני זמן קצר שמחר בשעה 11 בבוקר מייק פומפאו, מזכיר המדינה האמריקאית, צפוי להיפגש עם ראש הממשלה ממש כאן במשרדו. אולי זה גם קשור להמשך הדברים הללו. כן. הוא כמובן נעדכן כל העת. תודה רבה, הלל ביטון רוזן. בשמחה.
תודה שחזרתם. היום ג' אלול, יום פטירתו של הרב קוק, זיכרונו לברכה, יום מציינים 85 שנים לפטירתו, ואיתנו הרב חגי לונדין, רב בישיבת סדרות, וגם תלמיד בישיבת מרכז הרב. שעבר. אי אז. היינו צעירים בלי... אתה יכול לומר שאתה בעצם תלמידו של הרב קוק, זה בטוח. הייתי שמח לתלמידי, תלמיד כן. של הרב קוק. כן. בעצם הרב קוק, אני חושבת, הניח בספרים שלו ובמעשים שלו את התשתית הרוחנית של הציונות הדתית, אפשר לומר, עם הספרים הרבים שהוא כתב, והוא ראה במדינת ישראל בעצם אירוע דתי. כלומר, זאת לא רק המדינה של העם היהודי, אלא זו הדרך של הקדוש ברוך הוא להתגלות בעולם, נכון? איך... יותר מזה, לא רק אירוע דתי, אפילו אירוע קוסמי. את הרב קוק ראה בשיבה של עם ישראל לארצו והקמה של מדינה לאומית לעם ישראל, סוג של ישועה של היקום כולו. את המציאות כולה הולכת ומתקדמת דרך החזרה של עם ישראל לארצו. וזה בעצם כמובן שהוא ממשיך דרכם של הרב ריינס והרב מועל, והוא גם הרבה לצטט אותם בספרים או בהתכתבויות היותר פוליטיות שלו. בוודאי, נכון, תלמידי הגאון מווילנה, ובואו מכן נחשב זה המשך ישיר של ימי התנ"ך. הרב קוק פשוט לוקח את התנ"ך ומביא אותו למאה ה-20. שבעצם הנביאים דיברו על כך שחלק מתהליך הגאולה תהיה שיבת עם ישראל לארצו ובנייה של מדינת ישראל, מדינת יהודים. איך אתה חושב שהוא היה היום מסתכל על מדינת ישראל? הוא היה מתאכזב? לא, אני חושב שהוא היה מאושר. הוא היה מאושר. אוי, חלק... אנחנו כל כך צריכים שהוא יגיד לנו את זה. אז אני לא יודע אם אני... הוא יחתום על מה שאני אומר, אני אומר את דעתי. הרב קוק, כל המבט שלו בכתבים, שאגב נכתבו כתבים אינסופיים, חלקם יצאו לאור, חלקם עוד יצאו לאור, הוא לא מתעלם מהקשיים. יש איזו גישה שחושב שהרב קוק היה סוג של נאיבי. זאת אומרת, כן. נחמד, הכל טוב. אינם קובעים על הרישה, אלא בידאו, מוסיפים צדק, ואז אתה מדמיין איזה מין... אוטופיה. כן, כן. איזה peace and love. אז זהו שלא. הרב קוק זיהה את כל התהליכים התרבותיים שאנחנו היום חווים אותם. הוא זיהה אותם לפני 100 שנים. אבל הרב קוק היה לו מבט מקרו. והוא בא ומצביע ואומר, המצב שלנו כיום, שעם ישראל חוזר לארצו אחרי 2000 שנה, וגם המצב של האנושות כולה, אנחנו רואים פה בתחילת המאה ה-20 על כל התהפוכות ולפני כל המלחמות, אומר הפוק, זה מצב טוב לאין ארוך משהיה בעבר. צריך להסתכל על הדברים. ולזכור חיים, את זה, נכון. אנחנו דווקא עכשיו, בתקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, הקורונה וכל המשברים, אנחנו חיים בתקופה המאושרת ביותר בתולדות עם ישראל. ויותרה מזו, הילדים שלנו יחיו בתקופה עוד יותר מאושרת. זה באמת כל כך נצרך להגיד את זה ולשמוע את זה בימים האלה. הרב קוק, אני חושבת שמה שהיה מיוחד בהנהגה שלו, שהוא היה כמובן איש מאוד מאוד מעמיק, פילוסוף גדול, יודע לכתוב, יודע גם לכתוב שירה. ומצד שני, הוא היה גם איש פוליטי, הוא הקים מפלגה, מפלגת דגל ירושלים, הוא ראה בדיוק מה הוא חושב שאיך צריך לנהוג, הוא גם לא ויתר שם על הוא לא רצה להיכנע לדברים שהוא לא בדיוק הסכים להם. הרב קוק היה מנהיג בכל המובנים וייסד תשתיות שעד היום, אם זה הרבנות הראשית, ואם זה, נקרא לזה, המפלגה הדתית-לאומית על גלגולי השונים, בוא נגיד ככה, המפעלים המעשיים שלו, חלקם הצליחו יותר, חלקם הצליחו פחות. אבל החזון והעיקרון של הרב קוק, אני חושב שנשים לב, הרב קוק דיבר על רעיונות שהיום הם הפכו להיות חלק מהקונצנזוס של החברה הישראלית. העיקרון הבסיסי של הרב קוק במשפט אחד, זה חיבור בין עולם הרוח לעולם החומר. מה שאנחנו קוראים קידוש החומר. הסיסמה שלו הייתה, הישן יתחדש, המסורת תתחדש, תקבל את ההתאמה למודרנה, והחדש יתקדש. והעולם המודרני התחבר אל עולם הערכים. אל עולם הקדושה. בדיוק. עכשיו, הרעיונות האלה לפני 100 שנים נשמעו עזועים לחלוטין, והיה התנגדות אדירה מכל כיוון. ושימו לב, 100 שנים לאחר מכן, מה קורה היום בחברה הישראלית? יש לנו מצד אחד את העולם החילוני, שבצורה זו או אחרת הולך ומתקרב למסורת. מדינת ישראל היום מדינה מסורתית, לאו דווקא דתית, אבל ההבנה שעולם החול, המדינה לא יכולה להתנהל רק ממערכות לאומיות חילוניות, אלא צריך למצוא את עולם הערכים והמסורת, זה הפך להיות קונצנזוס. מצד שני, העולם החרדי,
לצורך העניין, שכל כך התנגד בזמנו לרב קוק, היום הוא הולך בצעדים שלו, משתלבים במערכות החברה, המדינה, הכלכלה, הצבא. לקח להם קצת זמן. הזמן, גם לא אומרים את זה. האמת שגם צריך לומר, העריכו אותו גדולי הדור החרדים, הוא היה בקשר איתם, הוא היה בקשר עם מנהיגי הציונות החילונית, הוא באמת הצליח להגיע להרבה מאוד מקומות, כולל גם ביהדות המזרח, בקהילות הספרדיות, גם הכירו את הכתבים שלו ואת האמירות שלו, ואפשר לומר שהוא הקדים את זמנו אולי, ויש מי שממשיכים את דרכו היום? או, זה כבר שאלה רגישה, ממשיכים את דרכו. אני חושב שאחד הדברים שמאפיינים משנה רוחנית גדולה שמקדימה את זמנה, שהיא מכילה הרבה כוחות, ואז ממילא, גם ככל שהזמן עובר, כל אחד לוקח את הכיוון והפיצולים שלו. אני, כפי ששמת לב, מאוד מהאופטימיים, ומאמין שלמרות כל הפיצולים, הכל יתחבר. הרב חגי לונדין, תודה רבה שהגעת. בשמחה. ערב טוב. ועכשיו תראו מי הגיע לאולפננו, השגריר ישראל באיטליה, דרור אידר, שלום. בואנה סיירה, סארה. בואנה סיירה, בנבנוטו. גרציה, גרציה. אז אתה אחרי שנה בתפקיד שגריר ישראל באיטליה. ובסן מרינו. ובסן מרינו, בסדר. ועכשיו הגעת סוף סוף, אחרי שעם הקורונה אי אפשר היה, ותכף נדבר על הקורונה. אבל מעניין אותי, בהתחלה הגעת לכאן, ואיך אתה רואה את הדברים, את הארץ המהבילה שלנו והכל כך קשה? השנה הזאת לימדה אותי המון דברים. הייתי חלק מהקלחת, מהקלחת הפוליטית, הפובליציסטית, וזה כמו שאדם מתרחק מהתמונה ויכול לראות את הכללים, אז אני קצת רואה, למדתי שיעור גדול להפריד בין עיקר לטפל, ובעיקר אחרי שעברנו את הקטסטרופה הזאת באיטליה, אפשר קצת לדעת יותר דברים, מה חשוב, מה לא, ואני מרגיש במובנים מסוימים ש... חלק ניכר מהוויכוח, שכחנו להתווכח על אידיאולוגיה, שכחנו להתווכח על הדברים החשובים באמת, ואנחנו מתעסקים הרבה בדברים שנראים לי מרחוק, קצת ילדותיים. קצת ילדותיים, ולפעמים זה גולש לדברים מאוד מאוד קשים, ואני לא רוצה להכניס אותך לפוליטיקה. באמת היית בחזית, איטליה עברה תקופה מאוד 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 קשה, עם מספרי נפטרים באמת שלא עלינו, ולא יכולת לחזור הביתה. תספר לי על התקופה הזאת. לא התכוננו, בטח שלא התכונן, אדם לא מתכונן לדבר כזה. במשך שנים קראתי ספרים על מלחמת העולם הראשונה, השנייה. אני מרגיש שמובנים רבים הייתי במלחמת העולם השלישית, לפחות בחזית, ולא ידענו מה. כן, לא ידענו מה הולך, מה עומד לקרות. עכשיו יודעים, אבל תחשבו, במרץ, בכל יום מאות של מתים, יום אחד 919 מתים, אי אפשר לקבור את המתים, ואנחנו מרגישים ממש את התותחים של החזית מתקרבים אלינו. כי זה התחיל בצפון, ואתה היית ברומא. נפשית, אני, נפשית התכוננו, ממש התכוננו לראות מסביבנו אלפי מתים. חששת לחייך? לא. לא היה לי זמן לחשוב על עצמי. אני מודה, הייתי צריך לדאוג כל הזמן להמשיך לקשרים עם איטליה וישראל, לקהילות היהודיות, לקהילות היהודיות, להמוני המשפחות הישראליות, הקהילה הישראלית שצריך לדאוג. הילדים שלי נשארו פה, ובקיצור, לא היה לי זמן לחשוב על עצמי. הקהילות היהודיות, עדיין המצב לא פשוט, מנסות להשתקם יותר. ניסינו לעזור, הבאנו גם תורמים, גם ישראל עוזרת. אנחנו, איטליה היא מדינה שבנויה המון על תיירות, ואין מספיק תיירים. תחשבו שרק ברומא... איך מבחינת הסגר הם עכשיו כמונו? עכשיו לא, לא, לא.